הרצאה היום, גם המרכז לחקר הגניזה, גם האנשים מהפורום לחקר הים התיכון. אני אתחיל בשתי התנצלויות. אחת זה שקשה לי לעמוד, כואבת לי הרגל, אז אם אני ככה קצת זז או נשען בצורה מוזרה, תסלחו לי. דבר שני זה שהנושא שלי היום מתחיל בגניזה, אני גם מגמור בגניזה, אבל בעצם אני אתן משהו שהוא קצת שונה ממה שאני מתעסק בו לרוב, אני גם אסביר איך הגעתי לנושא הזה. לרוב אני מתעסק בחיי ניסויים בימי הביניים, איך אינדיבידואלים מתמרנים במערכת המשפטית במצרים, אבל היום אני נותן משהו, הרצאה הרבה יותר רחבה על בעצם חומר ספרותי שאנחנו מוצאים בגניזה, ובעצם הוא גם מראה לנו איך הגניזה בעצם משתלבת בעולם רחב והרבה בים התיכון. אז אומאמה בינת אל-חארס היא דמות די מוכרת בעולם הערבי היום. חיפוש שמה בגוגל, בין בערבית ובין בעברית, באנגלית, מניב עשרות אלפי תוצאות. יש אתרי אינטרנט שמצטטים אותה, דרשנים שמהללים אותה, ובתי ספר לבנות שנקראים על שמה, וכאן אני אספתי כל מיני דברים מהאינטרנט שקשורים לאומאמה בינת אל-חארס. הפרסום של אומאמה נובע מאנקדוטה ספרותית המספרת כיצד היא הסיעה לביתה 10 עצות לרגל נישואיה. הסיפור ממוקם בחצי האי ערב הקדם אסלאמי. הבת עמדה להינשא לאל-חארס אל-מלק, מלך ממלכת קינדה, בתחילת המאה השישית, ואחד מצאצאי הזוג המלכותי, תוך 2-3 דורות, יהיה לא אחר מאשר אימרו אל-קייס, גדול המשוררים הערבים הקדם אסלאמים. אולם פרסומה של אומאמה איננו מוגבל לערבית. עצותיה מצאו את דרכן ליצירות ספרותיות רבות ושונות שנכתבו לחופי הים התיכון בימי הביניים. כאן אני ככה אספתי את כל הסיפור של ההרצאה שלי ככה בתמונה אחת. בהרצאה שלי היום אני רוצה להזמין אתכם אל מסע בעקבות עצותיה של אומאמה. מסע לאורך יותר מ-1,000 שנים אשר בו נחצה סוגים שונים של גבולות. גבולות גיאוגרפיים מחצי אי ערב לפני האסלאם לאשכנז של המאה ה-17. אנחנו נחצה גם גבולות לשוניים כאשר נעבור מערבית לערבית יהודית, עברית, איטלקית, קטלנית ויידיש. ולבסוף אנחנו גם נחצה גבולות דתיים כאשר נראה איך עצותיה של אומאמה עברו ממקורות מוסלמים למקורות יהודים ולאחר מכן למקורות נוצרים. עכשיו המעקב אחרי הגלגולים של האנקדוטה הוא חשוב מכמה סיבות. קודם כל זה סיפור שאינו נוספר. הגרסאות שונות של האנקדוטה נידונו במחקרים שונים באופן חלקי ולא תלוי, אבל כאשר אוספים את כל הגרסאות ביחד ומוצאים אותם, אנחנו לומדים איך טקסטים מוסלמים, יהודים ונוצרים קשורים בעצם זה בזה. סיבה שנייה זה שבעוד שהרבה דיו נשפך על תנועת התרגומים מיוונית לסורית, מסורית לערבית, אחר כך לעברית וללטינית, הדגש הוא לרוב על טקסטים פילוסופיים, מדעיים ורפואיים. המעבר של ספרות מוסר פופולרית זכה להרבה פחות עניין. יותר מכך, כאשר דנים במעברים של טקסטים ספרותיים פופולריים מסביב לים התיכון, יש הרבה מאוד הכללות ועניינים ספקולטיביים, מאוד נדיר למצוא דוגמה שממש אפשר לעקוב טקסט אחרי טקסט ולעקוב אחרי הגלגולים, כך שזה נותן דוגמה מאוד יפה. אז החלק הראשון של ההרצאה שלי יוקדש למעקב אחרי הגלגולים השונים של האנקדוטה. אני כמובן אתמקד בשינויים שעוברת האנקדוטה ממקרה למקרה, ואחר כך אני אציג את הדרכים, ועל ידי השינויים האלה אני אציג את הדרכים השונות שבהם טקסט זר מתקבל בעצם בסביבה חדשה. בחצי השני של ההרצאה הקצר יותר, אני אציג כמה מחשבות בנוגע לתוכן, לתכנים המגדריים של האנקדוטה. אני רואה שיש תמסירים, אז מולכם גם בשני הפינות של השולחן, אם אתם יכולים להעביר, יש גם את הטקסט של האנקדוטה בערבית וגם בעברית, כי זה בעצם שני הטקסטים שאני אתמקד בהם פה. אז אני אתחיל בלהסביר איך החלתי להתעניין בעצותיה של אומאמה בינת אל-חארס. כמו שהתחלתי להגיד קודם, אני היסטוריון חברתי שמתמחה בנקודות המגע בין חברה למשפט, ובמיוחד איך אינדיבידואלים תמרנו בתוך המערכת המשפטית בעולם המוסלמי בימי הביניים. אני חוקר זו בעיקר על בסיס תעודות של חיי הנישואים מהגניזה הקהירית. זאת אומרת שרוב המחקר שלי, כמו שמשה כבר אמר, מוקדש למסמכים משפטיים ומכתבים אישיים שעוסקים בחיי הנישואים. בחקר הגניזה, אני לא צריך להגיד את זה פה, אתם יודעים, יש חלוקה די ברורה בין אלה שעוסקים בתעודות ובין, כלומר, חומרים מחיי היומיום שנכתבו לכאן ולעכשיו, מכתבים, מסמכים משפטיים, חשבונות וכו', ובין אלו שעוסקים בטקסטים ספרותיים שגם נכתבו לכאן ולעכשיו מסוימים, אבל גם לדורות הבאים, מדרש, פיוט, פילוסופיה, ספרות פופולרית. במחקר שלי אני מנסה, לא תמיד אפשר,
לא רק להתעמק בתעודות, אלא גם להסתכל על מקורות ספרותיים, ובעצם שהשתמרו בגניזה, שקשורים לחיים לנשים ולחיי הנישואים, מתוך תקווה שאפשר איכשהו ללמוד על הקשר בין הציות היומיומית והרעיונות שמובעים בטקסטים ספרותיים. לכן כאשר נתקלתי באחד מהקטלוגים לכיתה הגניזה בקיימברידג' בתיאור של קטע כעצות מוסר שניתנו לבת, הסכנות שלי התעוררה. כי אין כמעט טקסטים יהודיים שאנחנו מכירים בימי הביניים שנועדו לחינוך נערות. ובכלל אנחנו יודעים כל כך מעט על חינוך נערות במזרח התיכון בתקופה הקדם-אסלאמית, כך שלכל עדות יכולה להיות חשיבות. אז פניתי לראות את הקטע וזה מה שראיתי. אז מה יש לנו כאן? טוב, אני בעצמי לא יכול לראות, אבל יש בעצם בייפוליום, כן? בצד ימין טקסט שמאוד קל לראות אותו בתור מדרש כיסא שלמה בערבית יהודית, כן? למשל, אינה בעד המאות שלמה, אוכי דהד על קורסי מן אל קודס, כן? אז הסיפור של כיסא שלמה. ובצד השני יש רשימה של 10 עצות שכתובות בזוגות, כן? אם תסתכלו, אז יש הסלסה והרבעה, הלחמסה והסדסה, ועצות, למשל, לשמור על אף שלו ועל העין שלו, שהעין שלו לא תראה משהו מכוער ממך, ושהאפיו לא יריח ממך משהו לא נעים. אז יש כאן 10 עצות, בצד השני של הדף שוב פעם יש את מדרש כיסא שלמה, ויש פה את הסוף של העצות, כאן אנחנו גם יודעים בעצם שמדובר מאם לביתה, כי אנחנו יש פה ואילה מבונאיה, כלומר הוי ביתי הקטנה, וגם הסימן של סוף הקטע. אז יש לנו כתב, הוא נראה כמו משהו כמו 114-15, מאוד קשה לתארך לפי מאפיינים של כתב. אבל בעצם מה שחסר פה זה בעצם מה המקור של הטקסט, מה המהות שלו, כן? מה הזיצינלייבן שלו. בגלל שאין לנו את ההתחלה, כן? יש לנו את הסוף, יש לנו את האמצע, אבל אין לנו את ההתחלה שאומרת מה זה הדבר הזה, איך הטקסט הזה מוצג. אז בהתחלה חשבתי, בואו ננסה למצוא את ההתחלה של הטקסט, והיו לי בעצם שני דרכים. דרך אחת הייתה להסתכל בפרויקט פרידברג דרך התוכנה של גנזים, בעצם לנסות למצוא את הדף שלפני, דרך תוכנה שמזהה מאפיינים פליאוגרפיים וקודיקולוגיים, וכשביקשתי, אז עדיין זה לא היה נגיש לציבור, אבל ביקשתי מהם להריץ את הקטע, כאן צאתי פשוט את שני הקטעים אחד ליד השני, באמת התוכנה הזו הייתה עוד 3 קטעים מהקודקס, בייפוליום אחד ממדרש כיסא שלמה, עוד 2 דפים מכיתה בלפארג' בעד השידה, מה שנקרא בעברית חיבור יפה מן הישועה לרבנו ניסים, מכתב רמואן. אבל אין את ההתחלה של הטקסט. כלומר, אנחנו מתחילים כבר לדעת, אנחנו מתחילים להבין מה זה בדיוק הקודקס הזה, קודקס שהכיל את 10 עצות שלנו, קודקס שמכיל את מדרש כיסא שלמה ואת חיבור יפה מן הישועה, אבל אין את ההתחלה של הטקסט. הדבר השני היה בעצם לנסות לחפש חומר דומה. אני לא יכול לחפש חומר על עצות לנשים, כי אני לא מכיר כזה דבר, אז התחלתי לחפש דברים על כיסא שלמה. מדרש כיסא שלמה, ומצאתי משהו כמו 30 קטעים על מדרש כיסא שלמה, אם מישהו מעוניין לעשות מחקר על מדרש כיסא שלמה, אני פשוט יכול לתת לו את כל החומר, אבל מה שכן מצאתי זה עוד 5 קטעים ממדרש כיסא שלמה, שבטוח היו חלק מהקודקס שלנו, כן? יש לזה אותו כתב, אותו מספר שורות וכו'. 3 מהם גם התחברו יפה, ככה לנגד העיניים שלי, לדף הראשון של החיבור, כן, הוא מתחיל ספר קורסי שלמה בן דוד עליי הסלם, אבל את העצות, את ההתחלה של הקטע של העצות, אין לי. טוב, אז אם אני אין לי את ההתחלה של הקטע של העצות, מה אני עוד יכול לעשות? לצאת מהגניזה. להתחיל לחפש את הדבר הזה, את הטקסט הזה, במקבילות או ספרות, או בעברית או בערבית, על שבו אני אמצא בעצם מה זה בעצם הטקסט הזה. אז אחרי התחלתי לקרוא בספרות הערבית ובספרות היהודית של ימי ביניים על עצות של אם לביתה, תיאור האישה האידיאלית וכל מיני כאלה, ואחרי קצת חיבוסים נתקלתי במאמר מ-1986 של יהודי דישון על דמות האישה האידיאלית בספרות החול העברית בימי הביניים. במאמר היא מצביעה על הקבלה בין אנקדוטה אודות 10 עצות, כן? שמעניקה אם לביתה לרגל נישואי הבת ביצירת המופת הערבית אל עקד אל פריד, הענק המיוחד, של אבן עבד רביהי באנדלוס של המאה העשירית, והבאנו אנקדוטה דומה ביצירה עברית עלומה בשם משלי הערב בתחילת המאה ה-13. בדיקה קצרה הראתה שהטקסט מהגניזה הוא אכן גרסה ערבית-יהודית של האנקדוטה המדוברת של הכוח מהערבית. כן? עכשיו יכולתי להפסיק כאן, זיהיתי את הטקסט מהגניזה, עכשיו אני יודע שמצאתי גרסה ערבית-יהודית
לטקסט שהיה ידוע קודם לכן רק בערבית ובעברית. זה שעצמו די נחמד, כן? עכשיו אני יכול לכתוב תיאור של מה זה הטקסט הזה, אבל משהו משך אותי להמשיך לחפור מתוך אמונה שאם קצת התמדה, דברים מעניינים התגלו, ובמקרה הזה לפחות, זה לא תמיד עובד, לא התבדיתי. אז בנקודה הזאת היו לי שני כיוונים שיכולתי להמשיך בהם. כיוון אחד זה הכיוון הערבי, וכיוון אחר זה כיוון העברי. אני אתחיל עם הכיוון הערבי, ואחר כך אני אפנה חזרה לכיוון העברי. דישון הצביע לאנקדוטה באל-איקד אל-פרי. ואכן גם בספרות המשנית, הלצות לנשים בספרות הערבית מתייחסת תמיד לאל-איקד אל-פריד. אבל החיפוש, חיפוש נוסף העלה לפחות עוד 9 גרסאות שונות של האנקדוטה. לפחות 2 מהם מוקדמות יותר לאל-איקד אל-פריד. אחת בספרו של אבו חאתם הסיג'יסטני, כיתב אל-וסאיה, שזה ספר שמכיל כל מיני דברי עצה וצוואות בערבית. והספר השני הוא של מופד אל-איבן סלמה, כיתב אל-פאחר, שזה בעצם אוסף של פתגמים בערבית. כן, פתגם בערבית, ובעצם מתי אמרו אותו פעם ראשונה. שתי היצירות הן מעיראק של המאה התשיעית, וכאשר המוסרים באיסנד של האנקדוטה מביאים אותנו אל המאה השמינית בעיראק. אז עכשיו אני סוף סוף יכול להתחיל לספר לכם על האנקדוטה, כי מצאתי את החומר עליה. אז על פי אבו חאתם, אל-חארס אל-מלק, מלך ממלכת קינדה, שמע על יופייה וחוכמתה של ביתו של עוף בן מוחלם השייבני. מתוך סקרנות הוא שולח אישה בשם איסם לברר את העניין. איסם פגשה את העלמה המדוברת וחזרה לאל-חארס ותיארה לו את יופיה. כאן אני מקצר, כן? בגרסה הערבית יש משהו 3 עמודים של תיאור על היופי של הבת של מוחלם, של איבן של מוחלם, של עוף בן מוחלם השייבני. ואז אל-חארס פונה אל אביה של הנערה, נושא ונותן עמו, עד שכל העניינים הוסדרו. ברקע כדי לדעת שהנישואים הם בעצם ברית בין השבט המלכותי קינדה, שהוא שבט דרומי, לבין שבט ערבי צפוני. בכל מקרה, ביום שבו הבת הייתה אמורה להילקח אל אל-חארס, באה אליה אמה, אומאמה בנת אל-חארס, והשיאה לה 10 עצות. עכשיו, הטקסט והתרגום שלו נמצאים מולכם, אני לא הולך להקריא את כל הטקסט, כי זה ייקח זמן, אני אתן לכם איזשהו סוג של תקציר. טוב, זה הרבה גרסאות הערביות. הטקסט בעצם בנוי כמו בצל. בהתחלה יש את סיפור המסגרת, שאותו סיפרתי, אחר כך יש דברי הקדמה של אומאמה, שזה 3 משפטים שמתחילים בהוי ביתי היקרה, אני אתן לכם אחד מהם. לו הייתה אישה חופשייה מלהינשא, עקב עושר הוריה ועוצם צורכה מלאה, זה התרגום שלי, כן? היית את הכי חופשייה מהצורך להינשא, אבל לגברים נבראו הנשים כמו שלהם נבראו הגברים. תזכרו את המשפט הזה, כן? על הבריאה של גברים עבור הנשים ונשים שברואות עבור הגברים. אחר כך מגיעות 10 העצות, למשל העצה החמישית והשישית, זמירת שמן אכילתו ולהיות בשקט בזמן שנתו, שהרי חריפות הרעב משלהבת והטרדת השינה מעוררת כעס. ואחר כך יש בעצם את סיכום של דברי האם, שבחרתי משם את המשפט, תשמרי מלשמוח בנוכחותו כאשר הוא עצוב ולהיות עצובה כאשר הוא שמח, שהרי הראשון זלזול והשני מרגיז, דעי שלא תשיגי כל זאת עד אשר תעדיף חשקו על חשקך וסביעות רצונו על סביעות רצונך לגבי מה שאת אוהבת או שונאת. כן, זה לא הסוג העצות שאני הייתי נותן לבת שלי, הייתה לי. ואז בעצם יש את הסוף של הסיפור מסגרת, שלרוב זה פשוט העובדה שהם התחתנו, הולידו הרבה ילדים, הילדים הפכו להיות מלכים, וביניהם אחרי כמה דורות אימרו אל קייס. אז זה האנקדוטה של לפי אבו חאתם הסיג'יסטני. אני לא אזכור את שאר 10 הגרסאות הערביות הקיימות, אני ככה סידרתי אותם פה באיזה מין סכמה מאוד לא ברורה. מה שחשוב להבין זה שבעצם האנקדוטה זכתה לפופולריות משמעותית ותפוצה גיאוגרפית מרשימה, כן? היא נמצאת בהרבה מאוד יצירות, למרות שהגרסה של אבן עבד רביהי, שכאן נמצא בצד, היא הגרסה שידועה בעולם המחקר, כמעט כל הגרסאות שאני מכיר נלקחו באופן ברור מהגרסאות העיראקיות, גם כמובן אבן עבד רביהי עבד במקור רוב המקורות שלו הם מקורות עיראקיים. ההבדל בגרסאות הוא בעיקר בסיפור המסגרת, כלומר הטקסט של העצות והאנקדוטה הן די זהות, אבל יש הבדלים בין מי החתן המאושר, כן? אל-חארס אל-מלק, אבא שלו עמר, או סבו חוג'ר אוכל המרורים, זו דמות ידועה בהיסטוריה האסלאמית, אבל העצות הן די זהות. לנו זה טוב, כי אם העצות מאוד מאוד דומות, זה מהווה לנו בסיס טוב, שאחר כך נעבור להשוות את זה עם גרסאות אחרות. אני רק גם אגיד שבספרות הערבית,
האנקדוטה שלנו היא ז'אנר של עצות להורים לילדים, היא חלק מז'אנר שלם של עצות להורים לילדים. כאן אני מציג את ההשתלשלות של האנקדוטה שלנו, אבל לפחות במקורות מאוחרים, למשל אם תסתכלו ביחיה ולמדין של רזלי, אתם תראו תוכן של עצות מאוד דומה לשל אוממה, וברור שיש זליגה של חומר מהאנקדוטה שלנו אל האנקדוטות דומות. כן? זאת אומרת שיש זליגה בתוך ז'אנר של תכנים בין אנקדוטות, ולמשל היום באתרי אינטרנט בערבית אתם תמצאו ממש את העצות של אוממה בן דרחרט, מילה במילה, אבל הן מסופרות על ידי אב לבת שעומדת להינשא לאל-חג'אג' בן יוסוף, כן, המשל האומאי המפורסם של עיראק. אם נותן לי לעשות, לתת שתי השערות, יכול להיות שבעצם השינוי בסיפור המסגרת נועד או לתת גניאולוגיה אסלאמית טובה לעצות שבמקור ניתנו לפני תחילת האסלאם, לפי הסיפור, כן? דרך אחרת זה להגיד, זה ניסיון להחליש את הכוח הנורמטיבי של העצות האלה, שהוא היום קצת בעייתי, על ידי בעצם להגיד, לא, זה העצות שאב נתן לבת שעומדת להינשא למישהו כמו אל-חג'אג' בן יוסוף, כן? מישהו שרצח המוני מוסלמים בעיראק. טוב, אז עכשיו אני אעבור לגרסאות העבריות של האנקדוטה, במיוחד למשלי הערב. למרות שהאנקדוטה מופיעה לראשונה במעגלים ספרותיים אבאסיים, דווקא הגרסה הערבית היא זאת שהביאה את האנקדוטה לקהלים שונים ורחוקים, או לפחות שונים ורחקים יותר. הדבר עוד יותר מרשים מתחשב בעובדה שהגרסה העברית מופיעה ביצירה אני מדבר מהר מדי? כן. סליחה, יש לי נטייה כזאת. הדבר עוד יותר מרשים בהתחשב בעובדה שהגרסה העברית מופיעה ביצירה שהיום כמעט ואינה ידועה. משלי הערב. משלי הערב היא יצירה ספרותית שמסגרת מסורת האדב הערבית עם מסורת המוסר העברית. היצירה מכילה 50 שערים על תכונות טובות ורעות וממזגת פרוזה מחורזת וקטעי שיר. על המחבר היצירה ידוע רק שמו, שמופיע במספר אקרוסטיכונים, יצחק או ישחק, וזה בסביבות תחילת המאה ה-13. הערה ל... לא. היצירה הודפסה על פי כתב יד יחיד על ידי יחיאל בריל, בהמשכים בכתב העת הלבנון בשנות ה-60 של המאה ה-19. רצה המקרה והכתב יד שהיה לו היה בערך הכתב יד הכי פחות מימן של היצירה, והעובדה הזאת ובשילוב עם העובדה שכתב העת הלבנון הוא לא כתב עת מאוד מאוד נגיש, היום הוא יותר נגיש כי הוא סרוק ואפשר לגשת אליו באינטרנט, הוביל לכך שלפחות על פי עזרא פליישר, משלי הערב היא היצירה, אחת היצירות הכי מוזנחות בחקר ספרות הספרד. למקרה שלא שמעתם עליה, זאת הסיבה. האנקדוטה שלנו מופיעה בספר בפרק 47 שכותרתו אל תבזה נשי החיל מן הנשים, סליחה, מהנשים, כי יש נקבות טובות מהנשים. ועוסק בדמות של האישה האידיאלית. כמו שלא קראתי את האנקדוטה הערבית, אני לא אקרא את האנקדוטה העברית במלואה, היא נמצאת מולכם, על פי שני כתבי יד, שהם כתבי יד הטובים יותר. השוואה מבנית בין הגרסה בערבית יהודית בגניזה ובין הגרסה העברית מראה ששני הגרסאות הן לא תלויות אחת בשנייה, כן, הערבית יהודית היא לא איזשהו חוליה מקשרת בין הערבית לעברית, ובעצם שני הגרסאות שמרו פחות או יותר על הסדר של העצות, אבל לא באופן, לא לגמרי. סיפור המסגרת של האנקדוטה נשמר, אבל באופן חלקי. כלומר, אנחנו עדיין עוסקים בניסויים מלכותיים, יותר מכך בניסויים מלכותיים ערביים, כן? כי זה בתוך ספר שנקרא משלי הערב, אבל כבר, זה כבר לא בני מלוכה ספציפיים. אין שמות, אין זהות שבטית וכל הדברים האלה, ואין את הפתגמים בערבית. ההסברים של כל עצה ועצה הורחבו, כן? למשל, עכשיו אני בעצם מכניס אתכם כאילו ברגע שיש לנו את אפשר לעשות את ההשוואה למעבדה של המעבד, כן? אני לא רוצה לקרוא לו מתרגם, כי כפי שתראו הוא עשה הרבה יותר מרק לתרגם, ומה שאנחנו יכולים לעקוב על איך הוא איבד דברים. אז למשל, הגרסה הערבית אומרת שמירה על כספו, שהרי שמירה על כסף היא הערכה טובה. בערבית, בעברית, הונו, היא קובצת יד על הונו, ואל תתני מאומה מכל אשר לא, כי אם ברצונו, כי כאשר יהולל הגבר המפזר, כן לא יאות לאישה, כי אם יתאמץ לקנוס ויתעזר. כן? יש כאן הרחבה של החומר, יש כאן איזה גם סוג של אסתטיזציה, כי הכל נכנס למקצב ולחריזה, יש את זה גם בערבית, אבל קצת פחות. ההכנסה של חומר חדש מאפשרת להכניס, סליחה,
יש כמה דרכים שבהם גם הטקסט מיועד, כן? הטקסט נעשה מטקסט ערבי לטקסט שיהיה נוח או מוכר לקורא העברי. דרך אחת זה פשוט סגנון השיבוץ הספרדי, כן? הטקסט בעברית מלא בהפניות למקרא, כן? כשאנחנו קוראים ותישא את קולה ותבך, אנחנו ישר חושבים על הגר במדבר. כשכתוב ידבק בך בעלך ויואבך, אנחנו ישר חושבים על דבק באשתו והיו לבשר אחד. כשאנחנו קוראים ושתים יצבך כדת, אנחנו ישר חושבים על אסתר והשתייה כדת, כן? אז פשוט השימוש בהפניות למקרא הופך את הטקסט לטקסט מוכר, מייהד אותו, הופך אותו גם בהתאם לאידיאלים האסתטיים של התקופה. דרך שנייה זה הוספה של טקסטים יהודים ספציפיים. למשל, אם הגרסה הערבית הטקסט היה שמירת זמן אכילתו, שהרי חריפות הרעב משלהבת, בעברית יש לנו מאכלה ומשכב. דעי המטעמים והמאכלים אשר יאהב, ועשי לו אותם, ואמרי כי לא תאהבי בלתם, ועד האחרי הכין אכלו ביתו, כי הרעב אין טוב לב איתו, ואל תזכירי לו בצאת היין מראשו מאומה מדברו, עם היין עברו, ושתי אם יצווך כדת, ואל תשקרי פן יראה בך ערוות דבר. כן? אז דבר ראשון נוסף לנו פה היין, כי אנחנו לא מצפים בטקסט המוסלמי שיש אזכור של יין, ויש גם את הטקסט של ערוות דבר, שכמובן לא רק הוא מהמקרא, אלא הוא גם הבסיס בדיונים בתלמוד על ניסויים של גירושים. אז בעצם הקורא העברי נכנס לעולם של טקסט שהוא בעצם מכיר, וגם למשל הוא, המעבד העברי תולה פה בעצם את האיום של גירושים שלא היה קיים קודם לכן. אז מה שאנחנו רואים בעצם בתהליך של הייהוד של הטקסט, אנחנו רואים בעצם את המצב האמביוולנטי של המעבדים. מצד אחד מדובר בטקסט זר, וחלק מהסמכות שלו נובע מהזרות של הטקסט, כן, זה משלי הערב. מצד שני, כדי לאפשר לטקסט להתקבל לקהל חדש, צריך לעשות בו התאמות. סליחה, יש פה עוד דוגמה? שתראיתי לתת, אבל הדוגמה יותר יפה. אז אם בגרסה המקורית היה, ראינו את המשפט הזה של לגברים נבראו אנשים כמו שלהם נבראו הגברים, המחבר העברי לא יכל להשאיר את המשפט הזה, כן? קורא העברי לא יהיה לו נוח לדעת או לשמוע שהגברים נבראו עבור אנשים, כן? זה לא, ככה לא מופיע הסיפור המקראי. ולכן זה הפך להיות, אני מפוץ את זה פה, אבל לא נבראו הנקבות כי אם לאנשים, ולא יישר בניין האישים כי אם בנשים, כן? אז זה לא שהגברים נבראו עבור אנשים, אלא שהגברים לא יכולים להגיע לשלמות בלעדי אנשים. וכמובן ברקע יש את יבמות סמך ב', כל אדם שאין לו אישה, שרוי בלא שמחה, בלא ברכה, בלא טובה, טקסט שמשה עבד עליו לא מעט. אז זהו, ובעצם מה שאפשר להגיד, שממשפט שהפך להיות שוויוני, וכמובן משקף את העמדה השוויונית בבריאה, כמו שהיא מופיעה בקוראן, כן, שבעצם זכר ונקבה נבראו כבני זוג, אז בעצם פה הטקסט הופך להיות שני הצדדים של המשפט, בעצם אומר שאנשים נבראו עבור הגברים, כן? לא נבראו הנקבות כי אם לאנשים, והגברים לא מגיעים לשלמות, אלא על ידי אנשים. זאת אומרת שגם ככה אנשים קיימות בשביל הגברים. טוב, אני אדבר עכשיו על העצות, על הגרסאות הנוספות של האנקדוטה, אבל אני לא אדון בהן באותו פירוט. ממשלי הערב, האנקדוטה התגלגלה לעוד יצירות ערביות נוספות. מטעמי זמן ועניין, כן, אני ארחיב רק על אחת מהן. הסופר הראשון שאני יודע עליו שהשתמש באנקדוטה הוא יעקב אנטולי, פילוסוף פרובנצלי שהגר לנפולי בהזמנת מלך סיציליה. כחתנו, כחותנו, של שמואל בן יהודה אבן תיבון, מתרגם מורה נבוכים, לעברית, אנטולי הושפע עמוקות מהפילוסופיה של הרמב״ם, והדבר השתקף היטב בדרשות שהתחל לשאת בפרובנס, ואז בנפולי הוא אוסף את הדרשות שלו לקובץ, אני שוב פעם מדבר מהר מדי? לא? אני בסדר? לקובץ, התרגלתם. לקובץ בשם מלמד התלמידים. האנקדוטה עם סיפור המסגרת, הקדמת האם, רשימת עצות ממוספרות לא נמצא במלמד התלמידים, אבל בדרשה לפרשת חיי שרה שסובבת סביב תהילים מ"ה, במיוחד סביב פסוק י"א, שמעי בת וראי ואתי אוזנך ושכחי עמך ובית אביך, אנטולי מביא חומר רב שבעצם לקוח בלי שום ספק מהאנקדוטה שלנו. למשל הוא אומר, ובמילה ראי כלל עניינים הרבה, שמחתו וכעסו, אהבתו ושנאתו ונומו. כן, ממש עובר כל העצו של האנקדוטה. רצה לומר, שימי השגחתך בו, וראי כשיהיה שמח ואת שמחה, ואל יהיו פנייך זועפים,
וכן לא תצילי פנייך בעת כעסו, כן, אל תהיי שמחה כשהוא כועס, ולא תשנאי אשר יאהב, ולא תאבי אשר ישנא משכניו או עבדיו או אמהותיו. כן, זה ממש הטקסט שהוא מופיע באנקדוטה שלנו. בדרשה, אנטולי בעצם אומר שהתהילים ממהי נועד לשבח המלך ותיאור מידות אשת חי. ואילו ברמה הנסתרת, המזרור נועד להלל את השכל של האדם ולתאר את היחס הרצוי בין השכל לנפש. כן? הוא משתמש על הגישה האריסטוטלית שמזהה את הצורה עם הגבר, חומר האישה. החומר יכול להשחית את הצורה, אבל יש סוג של חומר שכבר הרמב״ם השווה לאשת חי, שאיננו מנסה למשול על הצורה, כי אם לשרת את הצורה, כן? כמו שהכלה מצווה לשכוח את עמה ובית אביה וללמוד את מידות בעלה, כך הנפש צריכה להתרחק מהחלקים הנמוכים שלה ולדבוק בשכל כדי לסייע לו לדבוק בעליונים. מבחינה פילוסופית אין הרבה חדש בדרשה הזאת, חוץ מכך שהיא עדות לדרך שבה הפילוסופיה של הרמב״ם בעצם מונגשת לקהלים רחבים יותר, שלא אמונים על רזי הפילוסופיה. מה שמעניין אותי כאן זה שאנטולי השתמש באנקדוטה שלנו בעצם כדי לתווך את דברי הרמב״ם להמונים, כדי להפוך אותם לפיקנטים, או להשתמש בעצם בחומר הספרותי הזה. היא מראה לנו את התפקיד של טקסטים ספרותיים פופולריים בגישור בין הרעיונות פילוסופיים לאנשים פשוטים. כלומר, שאם בגרסאות הערביות ראינו מעברים בתוך הז'אנר, כאן יש מעברים בין ז'אנרים שונים, כן? מתוכן ספרותי לתוכן פילוסופי, לז'אנרים פילוסופיים יותר. שנית, הרעיון שהעצות שבמקור סופרו על מלכה ערבית בחצי הערב הקדם אסלאמים, היו תוכן מרכזי לדרשה פילוסופית על היחס בין הנפש לשכל בפרובנס, זה ככה מראה את הקלות שבה ספרות המוסר חוצה כמעט ללא קושי גבולות גיאוגרפיים, לשוניים, דתיים וז'אנרים. נקודה שלישית ולדעתי הכי מעניינת, היא בעובדה הבאה. מעט מאוד נשים יודעות לקרוא בימי הביניים, בין באירופה ובין בעולם המוסלמי, ואפילו פחות יודעות לכתוב. כשאני קורא טקסט כזה, הנחת היסוד שלי היא שזה טקסט שנכתב על ידי גברים בעבור גברים. כן? ולכן יש לנו כמעט שום עדות על כך שהטקסט באמת סופר לאישה. עד שאנחנו מגיעים למלמד התלמידים. הדבר לא מופיע בגרסה המודפסת של הסיפור, אבל לפחות בשני כתבי יד של החיבור יש שערה ליד הכותרת, ואני חיברתיה בחופת ביתי, ולפיכך פתחתי בפסוקים אלה, ואם הם באמצע המזמור. כלומר, יעקב אנטולי כתב את הדרשה הזאת, לפחות ככה נאמר לנו, לדרשה לבת שלו. עכשיו אפשר להתווכח אם הוא נתן את הדרשה בעברית או בשפה אחרת, מה הקשר בין הטקסט המודפס או בטקסט שהופץ בכתבי יד לבין הדרשה שהוא אמר, אבל אני רוצה להאמין שלפחות התוכן מהדרשה הפופולרית, של הספרות הפופולרית, היה גם בדרשה. יכול להיות שהוא השמיט קטעים מהרמב״ם, אבל את הדרשה שהוא נתן בחתונה, אני רוצה להאמין שהיה בה את הקטעים מהאנקדוטה שלנו. מעבר למלמד התלמידים, האנקדוטה מופיעה במנורת המאור של אבואב, מנורת המאור של אל נקווה, בספר המוסר של יהודה אל חלס. אני לא ארחיב עליהם, אני רק אגיד שאפשר ממש לעקוב איך האנקדוטה עוברת מלהיות טקסט ממשלי הערב, בעצם לטקסט סיפור פנימי יהודי. כן? במנורת המאור של אבואב, הטקסט כבר מופיע כאמרו במדרש, ובאמת המאדיר כבר כותב, לא מצאתי את הטקסט הזה בשום מקום, מפנה איפשהו במשנה תורה, אבל הוא פשוט לא, אבל כתוב, אמרו במדרש, זה כבר מוצא כמדרש יהודי. דרך הגרסאות האלה, העצות של אומאמה בן תל חרת הגיעו ליידיש. יש גרסה אחת שנמצאת ביידיש בספר של בשם ברנד שפיגל, שיצא בקרקוב ב-1597, ויש גרסה יותר מלאה ביידיש שנמצאת בספר לב טוב של יצחק בן אליקום מפוזנה, שיצא לאור לראשונה בפראג 1620. אני לא ארחיב הרבה על העצות, על הגרסאות ביידיש, אני רק אגיד כמה נקודות, כי אני, היידיש שלי מאוד מאוד כמעט ולא קיימת, עברתי ככה לאט לאט עם הגרמנית, אחר כך התייעצתי עם חוקרי יידיש. קודם כל, יש לנו קהל קוראים חדש. אנשים, ברנד שפיגל מצהיר על עצמו כחיבור שנועד לנשים, וספר לב טוב הוא חיבור שנכתב עבור גברים ונשים. אנחנו במאה ה-16, מהפכת הדפוס, יש כבר שוק לנשים, לספרים לנשים ביידיש, מנקת רבקה זה אחד הידועים יותר, ועובדה הזאת עומד, צנר ורנה וכל אלה, ועובדה הזאת עומדת כנראה מאחורי החלשה מסוימת של הקיצוניות שיש בעצות שלפניכם,
שמיודעות לנשים. למשל, אם בגרסה העברית נאמר, היי קובצת יד על הונו, ואל תתני מאומה מאשר לו, כי אם ברצונו, בגרסה ביידיש כתוב, היי קמצנית וחסכנית בכספו של בעלך, ואל תתני ללא ידיעת הבעל, אלא דבר קטן עליו איננו מקפיד. כן? אז נוסף הדבר קטן שהוא לא מקפיד, וזה קצת מחליש את העצה. יותר מזה, זה גם מיישר קו עם התלמוד. אבל זה כבר עניין אחר. אם במנורת המאור של אבו אב נאמר, אם תתגדלי עליו, הוא יהיה לך לאדון בעל כורכך, ואת היא נקלט בעיניו כאחת השפחות, אז בברנשפיגל משמיט את הסוף, ונשאר רק, אם תשתלטי עליו, הוא יהיה האדון שלך, בניגוד לרצונך, כן? הורידו את ההשוואה לנשים הם כמו שפחות. אבל אין ספק שהשינוי הכי משעשע לדעתי, עם המעבר ליידיש, חל בעצה שקשורה איך לא, לאוכל. בגרסה במשלי הרב, העצה היא, די המאכלים והמטעמים אשר יאהב, ועשי לא אותם ואמרי כי לא תאהבי בלתם, כן? את אוהבת את האוכל שבעלך אוהב. בגרסת היידיש של ספר לב טוב, העצה הפכה לדאגי, שימי לב, וחשבי על האוכל אותו הוא אוהב לאכול. ושיהיו דברייך, בעלי אינו אוהב לאכול, אלא מה שאני מכינה לו. כן? ומאמא בינטל חרט הפכה להיות אמא פולניה. טוב, כדי להשלים את הסיפור שלנו, אני אדבר על שתי העצות, שתי הגרסאות הנוצריות שאני מכיר. איך אני מכן את זמן? הצלחתי לאתר שתי גרסאות נוצריות. אחת באיטלקית והשנייה בקטלנית. פה כבר הגעתי לשפות שאני ממש לא יכול להתמודד איתן, ופניתי לידידי דוד טרולו, שעזר לי בכל הנוגע לגרסאות הנוצריות. שתי היצירות, גם האיטלקית וגם הקטלנית, ידועות היטב במחקר כבר 100 שנים, כדוגמאות הקדומות ביותר בספרות האירופאית לז'אנר של עצות מאם לביתה. וישנו גם ויכוח אם הגרסה הקטלנית תלויה באיטלקית או לא. עכשיו, כשאני זיהיתי בעצם את המקור של שתי הגרסאות האלה, האנקדוטות הנוצריות, בעצותיה של אומאמה בינטל חארת, מסתבר בעצם שהדוגמאות המוקדמות ביותר בז'אנר הספרותי האירופאי לקוחות מהאנקדוטה ערבית בתיווכה של העברית. זה לדעתי משהו יפה. יותר מכך אפשר להכריע שהאיטלקית והקטלנית לא תלויות אחת בשנייה. אני לא אכנס לכל הפרטים, אבל ככה על רגל אחת, מכיוון שאני צולע. יש דברים משותפים לאנקדוטה העברית ולקטלנית שאין באיטלקית, יש דברים משותפים לאיטלקית ולעברית שאין בקטלנית, ויש דברים שמשותפים באיטלקית והקטלנית שאין בעברית, ואם אתה עושה textual criticism, אז ההנחה הטבעית ביותר זה שיש איזושהי גרסה באמצע, כלומר, ממשלי הרב הייתה איזושהי גרסה אמצעית, שמתוכם בעצם נבעו הגרסה האיטלקית והקטלנית, וכך אפשר להסביר את כל ההבדלים האלה. ההשערה שלנו, והשערה לדעתי סבירה, זה שהגרסת ביניים הזאת הייתה בלטינית, ואם מותר לי להפליג בהשערות, אז יש גם חשוד מיידי שזה יעקב אנטולי, כן? אנחנו יודעים שיעקב אנטולי עוסק בתרגום של טקסטים מעברית וערבית ללטינית, אנחנו יודעים שהוא הכיר את האנקדוטה, ואנחנו יודעים שיש לו קשר עם מלומדים נוצרים. אבל זה כבר השערה ללא שום תמיכה משמעותית, היא רק הגיונית. העניין השני ששונה הוא השינוי בסיפור המסגרת. בגרסה הקטלנית זה כבר לא מלכה משבט אחד שנוסעת לשבט אחר, זו מלכת צרפת שמסיעה עצות לבת שלה שעומדת להתחתן עם היורש העצר של אנגליה. מצד שני, הגרסה האיטלקית זונחת בכלל את המעמד המלכותי ומציגה את כעצות שנועדו, שכל אם צריכה לתת לביתה. כן, יש פה בעצם מתח בין הפרטיקולריות והכלליות, כן? היתרון של הפרטיקולריות שזה נותן אותנטיות, ובעצם זה נותן גם את המעמד של המלוכה, כן? אנשים רוצים לחכות מה שמלכים עושים, מה שבעצם קורה בחצר המלוכה. מצד שני, סיפור מסגרת כללי כזה של מה שכל אם צריכה לתת לביתה, נותן איזשהו אוניברסליות. אז זה ככה בעצם המעבדים בעצם נמצאים במתח בין שני היתרונות האלה. גם פה יש הוספה של כל מיני אלמנטים כדי להזרח את הטקסט בקונטקסט חדש. ככה אנחנו מגיעים ל-12 עצות בגרסה האיטלקית ו-16 בגרסה הקטלנית. התוספת הבולטת ביותר זה אלמנטים נוצרים. למשל, באיטלקית האם עושה את השילוש הקדוש על הבת, בקטלנית האם מברכת אותה בברכת האב
האם ורוח הקודש, ומצווה לאהוב, עליה לאהוב את הבתולה הקדושה. עד הגרסאות הנוצריות כמעט והן תוכן דתי באנקדוטה. מצד שני, בספרות חינוך אירופאית לנשים, כמעט תמיד יש אלמנטים דתיים, ללכת לכנסייה, לאהוב את מריה, להגיד את התפילות, ככה שחלק מהאמרה של האנקדוטה למרחב הנוצרי, כוללת תוספה של החומר הזה, אני אדבר על מה זה אומר מבחינה מגדרית בהמשך. ויש עוד כל מיני דברים שמשקפים את הקונטקסט החדש, אני אגיד רק שניים. למשל, אם בגרסה העברית הקנאה מובילה לגירושין, אז בגרסאות הנוצריות הן לא מובילה לגירושין, הן מביאה לשנאת הבעל. כן? אם בגרסה היהודית אתה צריך לדאוג להורים של הבעל, ולמשק הבית של הבעל, אז בגרסה הקטלנית מוסיפה גם את הכלבים של הבעל, כן? זה לא בדיוק משהו שהיינו מצפים לראות בטקסט יהודי. טוב, אז ככה סקרנו את כל הגלגולים של העצה, אני אגיע לזה תכף, ואני רוצה להגיד כמה דברים על התוכן המגדרי. חלק מהם יהיו די ברורים, כי אנחנו מכירים עצות כאלה, כן? גם אם לא אולי קיצוניות כאלה, אבל אני חושב שהיה חשוב לא רק להציג את הגלגולים של האנקדוטה, אלא גם קצת להתייחס לתוכן שלה. העצות לא אומרות לנשים רק איך להתנהג. ברמה הבסיסית יותר, הן מגדירות את העולם של נשים. העולם הזה הוא הבית, כן? על איזה בית, אם תראו, כל העצות קשורות בעצם להתנהגות של האישה בתוך הבית. על איזה בית מדובר? הכנת אוכל, להבטיח את השינה של הבעל, הטיפול במשרתים, מציב אותנו במעמד הביניים העירוני, אני רוצה לטעון. מלכה לא מבשלת, בטח לא מטפלת בכסף של הבעל, ולמרות שהאנקדוטה מסופרת על ערב, לחצי ערב הקדם אסלאמית וכעצות של מלכה נוכחית למלכה עתידית, העצות מעידות על כך שהטקסט שלנו משקף את מעמד הביניים העירוני, בינים של בגדד של המאה התשיעית או נפולי במאה ה-13. הבת באנקדוטה מוגדרת ביחס שלה כלפי הבעל, כן? היא לא אדם שעומד בזכות עצמו, עם רגשות ושאיפות, היא גם לא אמורה לפתח מערכת יחסים, כן, לבנות לאט לאט מערכת יחסים עם הבעל, או ללמוד איך משפחה אמורה להתנהל, כן, כמו שאנחנו רואים בז'אנר של ספרי האקונומיקה היווניים, מה שנקרא בערבית תדביר אל מנזל, או הנהגת הבית בעברית. הבעל הוא נתון והיא צריכה להיות מוגדרת ביחס אליו, באנגלית קוראים לזה she's relational. יותר מכך, ה-relationship שלה, היחס שלה אליו, הוא יחס טיפולי, כן, he is giving care. היא צריכה לדאוג שכל צרכיו יטופלו, שנתו, מאכליו, ביתו. הטיפול מצריך אותה למחוק את עצמה לחלוטין. היא צריכה להיות זו אשר עוזבת מידות אביה ולומדת מידות אישה עד אשר יאמרו רואה הבעדה כי היא בת בעלה. כן, היא צריכה להיות ממש הבת של הבעל. האם גם מזכירה לה שאת לא תשיגי כל זאת עד אשר תעדיף את רצונותיו על רצונותייך. כאשר הבת מצוות שהבעל לא יראה בדבר מגונה, לא יריח ריח לא נעים, לא יתעכל רחמנא ליצלן בדעה שונה משלו, האישה בעצם נדרשת להפנים את המבט, כן? המבט הממשטר של הבעל. היא צריכה כל הזמן להיות מודעת לאיפה הבעל נמצא, לחשוב מה הוא עלול לראות, מה הוא עלול להריח, מה עלסוי לתרוד את שנתו. מעבר למבט יש גם את הכעס של הבעל, כן? לאורך כל העצה, הכעס של הבעל כל הזמן עומד להתפרץ. אם הוא האוכל מוכן, הוא יכעס, לבנותו תופרע, הוא יקצוף. ישנה טענה שאומרת שבימי הביניים יש חלוקה בין הגברי לנשי, מקבילה לחלוקה בין הציבורי לפרטי, כן? שהרחוב שייך לגברים והבית שייך לנשים. אבל באנקדוטה שלנו הבית איננו מורחב נשי, כן? האישה כל הזמן צריכה לצפות ולהקדים את הכעס של הגבר בתוך הבית שלה. דבר שמוצג כטבעי. המשפט שמדגים את זה לדעתי הכי יפה, זה בגרסה העברית שבו האישה... הבת מתחילה לבכות, כן? היא, כשבאים לשאת אותה לבית אביה, הבת תישא את קולה בתווך, ואת אומר לה, אמא, התאפקי. המשפט הראשון של האמא זה התאפקי. כלומר, בעצם הבת עוד לא אמרה שום דבר, היא רק בכתה, כן? הדבר אולי הכי בסיסי, הכי... הוא רק רגשי עדיין, וישר תתאפקי, ביתי, התאפקי ביתי. פן התעצב המתאווה לשמוח בך, כן? השמחה שלו מול העצב שלך. עכשיו יש כמובן בספרות ימי הביניים דיונים ואנקדוטות על הבעל האידיאלי, אישהו צריך להיות יפה תואר, עשיר, חסיד, אבל לכל היותר הוא נדרש לכלכל את אישו, לאהוב אותה, לכבד אותה, הוא לא נדרש לשנות את עצמו, או להפנים את נקודת המבט הנשית, או למחוק את עצמו. חיבורי המוסר מייצים לקוראיהם הגבריים מתינות, דרך המלך האריסטוטלית, אבל לאישה לא מציעים מתינות,
או איזשהו דרך מלך, נכון? היא אמורה להיות שמחה ומרוצה, היא צריכה לאמץ, סליחה, אידיאל של שלמות. כן? כמו שטען ג'ון סטוארט מיל, הגברים אינם מסתפקים בצייתנותם של אנשים, הם חפצים ברגשותיהם. כל הגברים מלבד האכזרים ביותר, מבקשים שהאישה הקרובה להם מכל לא תהיה שפחה מתוך כפייה, אלא מתוך רצון. לא סתם שפחה, אלא שפחה חביבה. נראה לי שהביטול העצמי שנדרש מהאישה והגדרתה באופן בלבדי ביחס לבעל, מסביר את ההיעדר המוחלט של ילדים מהאנקדוטה. כן? אפשר לטעון כמובן שאלה יוצאות, שניתנו לניאם לביתה כשהיא עומדת להינשא, ועכשיו היא חושבת על ליל הכלולות ולא על הילדים שיבואו בהמשך הדרך. יכול להיות, זה הסבר מתוך הסיפור. הסבר אחר שנראה לי שבעצם קיים הבדל ומתח מהותי בין התפקיד של הראיה לתפקיד של האם. למרות שהיחס של האם לילדיה הוא יחס של טיפול, היחס הוא איננו חד צדדי כמו ביחס עם הבעל. ילדים למשל צריכים לעשות מה שאימא אומרת. בטח ילדים יהודים. בניגוד לבעל. במילים אחרות, הוספת עצות המחויבויות האם לילדיה הייתה עלולה להמעיט את התביעה המוחלטת שיש לבעל על אשתו על פי האנקדוטה. לאור הביטול העצמי הנדרש מהאישה והעובדה שהיא מוגדרת רק ביחס לבעלה, לדעתי אפשר, מתבהרת לדעתי החשיבות של התוכן הדתי שנוסף לאנקדוטה בגרסאות הנוצריות, במיוחד במצווה לאהוב את האל והבתולה הקדושה בגרסה הקטלנית. הכרה בדתיות של האישה פועלת בעצם נגד המחיקה העצמית שנדרשת מהאישה. לכל הפחות היא מוסיפה לאישה עוד מערכת יחסים שממיתה ולו במעט את התביעה המוחלטת של בעלה כלפיה. תשומת לב לחובות הדתיות של האישה, כבר אמרת, סליחה, הם חלק מתהליך רחב יותר שמתגלה בכל הגרסאות המאוחרות של האנקדוטה, כן? ראינו את זה גם ביידיש. למרות שכל הגרסאות מציגות את האידיאל במחיקה עצמית, בגרסאות האחרות יש איזשהו תהליך של התרככות. יפה. עכשיו, התחלנו את המסע בעקבות יצותיה של אומה בקטע הגניזה, ולפני שאני מסכם, אני רוצה לחזור כמה רגעים לעולם הגניזה, כן? אחת השאלות שאני בתור היסטוריון חברתי שואל, נוהג לשאול, זה איך אנחנו יכולים לקשור טקסטים ספרותיים נורמטיביים למציאות חברתית בזמן מקום מסוים. בעיה קשה, אני לא יכול להגיד שיש לי פתרון אליה. במקרה של האנקדוטה שלנו, הבעיה היא עוד יותר קשה, כי אנחנו עוסקים כאן בטקסטים ובטווח של כמעט 1,000 שנים במרחב גיאוגרפי עצום. ברור שזה גם בלתי אפשרי וגם לא אחראי ללמוד מטקסט נורמטיבי כזה על מציאות קונקרטית בזמן ובמקום. מצד שני, אני חושב שכולנו מרגישים שיש לטקסטים נורמטיביים חשיבות, כלומר, הטקסטים האלה לא עוברים מאוזן אחת ויוצאים מהשנייה. גם אם אי אפשר להוכיח שאיש A קרא את טקסט B ואז עשה בעקבות זאת מעשה C. אם אנחנו פונים לעולם שמשתקף לנו דרך הגניזה, אז אמנם מצאנו אחד, לפחות גרסה אחת של הגניזה, ואנחנו יכולים, כלומר, לדמיין שעצות כאלה או מסוג כזה היו באוויר, אבל לא מצאתי באף אחת מתעודות הגניזה, כלומר, במקורות לא ספרותיים, שימוש ברור בתוכן של העצות. מה שאנחנו כן מוצאים זה ביטויים דומים מבחינת התפיסה של בני זוג, שדרכם אפשר לשער שהרעיונות שמובאים באנקדוטה נתקלו בקרקע פוריה. כן? אני לא טוען כאן להשפעה, אני לא טוען כאן לממש שימוש גנטי באנקדוטה, אני גם לא טוען כאן לאיזושהי השפעה ישירה, אני רק אומר שיש הקבלה בין הרעיונות, ובמקום להביא הרבה הרבה דוגמאות שנותנות ככה במשפט אחד או שניים, החלטתי להביא מקרה אחד בלבד, קטע שאני מאוד עסקתי בו בכמה מקומות שונים. מדובר על סלמה עם רבי בת נתן, נכון? שרבה עם בעלה, אני לא אתכון את כל הסיפור, בעלה רוצה לגרש אותה, היא באה לבית הדין, מתחילה לבכות, תעזרו לי, חטאתי, כאילו תפייסו ביני לבין הבעל, היא גם מביאה את הבן שלה שבוכה לבית הדין. והבעל שלה אומר כן, אבל היא התנהגה לו בסדר, היא קיללה אותי, את המשפחה שלי, עשתה כל מיני דברים רעים, הוא מביא עדים שהיא באמת עשתה את זה, ובסוף מגיעים לאיזשהו הסכם שהם ממשיכו להיות נשואים, כל עוד, והיא לוקחת על עצמה התחייבות, שתהה עומדת לפניו בביאתו וביציאתו, ומשמשת ומייקרת לו, ובכל שתהה תאורה, אל תמנע עצמה בכל צרכי הבית, עניין שלם, וככל שתראה אותו בצער לב, אל תשיבהו על דברו, כלומר ממש, אותו רעיון כמו שמצאנו באנקדוטה, שאם הבעל הוא עצוב, לא, מה שנקרא באנגלית, to talk back to him, כן? אם הוא עכשיו לא במצב רוח, אז אל תתווכחי איתו.
ואם נדרשת למלבוש ובגדים גדולים, אל תבקש ממנו אלא על, על מה שיגעת ידו, ואל תבזה אותו, גם מש, עוד משהו שנמצא גם באנקדוטה, אל תבזה אותו בדבר רע וגנאי ולצות, ולו לקרוביו, כן? כאן גם העניין של לכבד את הקרובים, ואל תזכור אותו וקרוביו אלא לפי כבודם, ואל תמרה אותו בדבר וממעשה שלא כהוגן, ואל תצא מביתו אלא לפי רשותו, ותהא מכבדת ומייקרת ומשמשת אותו, ואל תשב בביתו לשם הבטלה, מלעשות בכל פשטים וצמר וכל צרכי ביתה, מלה... זה בערך שורה של התחייבויות, ממש בצורה מפורטת, של איך האישה צריכה להתנהג עם הבעל. ושוב, אני לא טוען שמי שכתב את הטקסט הזה בפיום בתחילת המאה ה-11, הכיר את האנקדוטה, אבל יש כאן... דמיון, אני חושב, משמעותי מבחינת הרעיונות. דרך אחרת לקשור רעיונות נורמטיביים למציאות של היומיום היא על ידי לחשוב על זה מכיוון משפטי. כן? העצות של האנקדוטה לא סותרות בשום דרך את ההלכה היהודית. אבל אני רוצה לטעון שהן יכולות לפעול כנגד הזכויות הממוניות של נשים. למשל, סעיף מקובל בכתובות מהתקופה זה סעיף השפחה הסנועה. כן? אם לבעל תהיה שפחה שהאישה לא אוהבת, הוא יהיה חייב לשחרר אותה, למכור את השפחה. אבל בעצות מוזכר שהאישה צריכה, חייבת, לאהוב את השפחות של הבעל. כן? לפי ההלכה, האישה זכאית למזון וכסות מבעלה, בהתאם לבית שמנו היא באה. אולם בעצות, האם אומרת לבידה, לא לבוא בדרישות כבדות לבעל. כך שאין כאן סתירה, אני לא מנסה להגיד שיש פה סתירה. אבל הנורמות החברתיות מחלישות את החיוב המשפטי על ידי עיצוב דמות של האישה האידיאלית כאחת שלא עומדת על הזכויות שלה. אם אני אסייך את זה בצורה טיפה יותר פורמליסטית, אני אגיד שהאישה, שההצגה של האישה האידיאלית באופן יחסי, relational, לחלוטין, פוגע ביכולת שלה לשאת ולתת, כן, to negotiate, עם בעלה. למה זה חשוב? יש גישה מחקרית שבעצם מציגה את המעמד של נשים בימי הביניים, כעסקה פטריארכלית, כן? The patriarchal bargain. נשים אומנם במעמד נוחות יותר מגברים, אבל הן מוגנות, הן מקבלות מזונות, וכאשר הניסויים נגמרו, הן מקבלים איזשהו פיצוי כספי. הבעיה עם המודל המאוד משפטי הזה, זה שהוא א', כמו שראיתי בדוקטורט, אבל זה משהו אחר, שהרבה נשים לא קיבלו את הזכויות הממוניות שלהם, כן? שהבארגן לא נשמר, כלומר הוא מובטח, אבל הוא לא נשמר. וב', כמו שאנחנו רואים באנקדוטה, המודל הזה של העסקה מתעלם מהנורמות החברתיות, הספרותיות והדתיות, שבעצם לוחצות על נשים לא לדרוש שלהם. זאת אומרת שמצד אחד יש בארגן, אבל מצד שני האישה בעצם מתבקשת לא to activate it. סבבה. לסיכום. סליחה? ממש סבבה. סליחה. הייתי צריך להגיד את זה מילה בערב. בהרצאה הזאת שחזרתי את הגלגולים של האנקדוטה אחת ממקורות מוסלמים, יהודים ונוצרים שנכתבו מסביב לים התיכון במאה התשיעית. פה ריכזתי ככה את כל הנדודים מהמאה התשיעית ועד המאה ה-17. החיפוש המטמון הזה שהולכתי אותו בעקבותיכם הוא לא חיפוש רומנטי לאחר אורטקס, כן? הייתי יותר מעוניין בשינויים מאשר בלמצוא את המקור, וגם לא חגיגה של התקדמות במעמד האישה, כי אם גניאולוגיה ששמה לב גם למשותף וגם לשוני וליצירתיות של מעבדים לאורך הדרך. העצות של אוממה זכו להצלחה מרשימה. המבנה של האנקדוטה לדעתי הוא חלק מרכזי להצלחה הזאת, כן? העובדה שיש סיפור מסגרת ואז עצות ממוספרות גם עוזר לזכור אותם, גם מאפשר להכניס תכנים חדשים מבלי... אפשר לשנות את סיפור המסגרת, אבל מאוד קל נגיד להתייחס לזה ב... גישה מודולרית, כן? פשוט אפשר להכניס עצה, להוריד עצה, לשנות את סיפור המסגרת, מבלי להתחיל לדאוג על הדברים האחרים. ועל ידי השינויים האלה יכלה אוממה בינת אל-חארת להיוולד, להתגלגל ולהיוולד מחדש בכל פעם, פעם כמלכת צרפת ופעם כאימא פולניה. עכשיו, הגלגולים של האנקדוטה, כן? כשאתה מצייר אותם על המפה, אפשר לראות, עכשיו אני מגיע לים התיכון, מאוד כאילו קל להתרשם בעצם הנדודים של האנקדוטה מסביב לים התיכון. כן? אם הייתי רוצה דוגמה לקונקטיביטי, כן, שפורסל והורדן מדברים עליהם של הים התיכון, ואת הטבע הנזיל, אני חושב במובן באנגלית של porous nature, של גבולות פוליטיים לשוניים ודתיים, מאוד יפה להשתמש באנקדוטה הזאת
כעדות לכך, כן? לפחות בספרות מוסר עממית, יש הרבה מאוד קונקטיבי לאורך חופי הים התיכון. מצד שני, המחוברות הזאת היא לא אינרנטית, כן? יש לה כיוונים מוגדרים ויש לה מוגבלויות. בתקופות מסוימות אנחנו רואים תנועה ממזרח למערב. אחר מכן אנחנו רואים תנועה ממערב למזרח. כלומר שזה לא רק הגיאוגרפיה שמשחקת כאן תפקיד. יותר מכך, הטקסטים לא נודדים בכוחות עצמם. כן? יש כאן, אין לטקסטים agency. כן? האנשים, יש מעבדים, שהם מתאימים את האנקדוטה למקומות וקהלים חדשים. והמחוברות הזאת, האינטרנט קונקטיבי הזאת שרואים בים התיכון, תלויה, לדעתי, בתשתית משותפת של תפיסות מגדריות נורמטיביות בקרב מעמד הביניים העירוני לאורך חופי הים התיכון. כן, אני לא נותן פה איזושהי אחדות ים תיכונית, זה איזושהי אחדות מסוימת של מעמד עירוני לאורך החופים, בתקופות מסוימות, מאפשר מעברים מסוימים. כלומר, למרות שאנשים דיברו שפות שונות, היו שייכים לגופים פוליטיים יריבים, האמינו בדתות שונות, היו להם רעיונות די דומים על איך שנשותיהם צריכות לפעול. עכשיו, לפני משפט הסיכום, אני רוצה להגיד משהו על האופי של הפרויקט הזה. המעקב אחרי עצותיה של אוממה הוביל אותי מענייני גנאולוגיה קדם אסלאמי, אתה הרי בסוף, אתה גם לא יודע, אתה רודף אחרי איזשהו קצה איכות, אתה לא יודע אם זה יביא אותך או לא. אז אני קראתי המון על גנאולוגיה ערבית קדם אסלאמית. אחר כך קראתי על ספרות הבאסית. הייתי צריך ללמוד קצת על התגבלות של הפילוסופיה של הרמב"ם בפרובנס. על ספרות נשים ביידיש. עכשיו, אי אפשר להיות מומחה בכל התחומים האלה, כן? אבל, כלומר, אני הרגשתי מאוד לא בנוח לדבר, אפילו היום, על חלק מהנושאים האלה שאני לא מבין בהם. מצד שני, כאשר נשארים בתחום התמחות צר, במקרה שלי, בחיי ניסויים בתעודות הגניזה, מאבדים את התמונה הרחבה הזאת של הקשרים שמחברים אזורים, תקופות ודתות שונים. אז לאורך המחקר פניתי להרבה אנשים בשאלות על תחום התמחותם, ואני לא אתפלא אם טעיתי פה ושם. בעזרתם של האנשים האלה, ואני חושב שזה פשוט האופי של המחקרים שאנחנו צריכים לעשות היום. כלומר, לא לשבת צפונים בחדר, אלא בעצם לדבר עם כל האנשים שמומחים לכל התחומים השונים. בעזרת של האנשים האלה עקבתי אחרי חוט אחד, אנקדוטה אחת, מתוך אריג עשיר וכמעט אינסופי. עכשיו יכולים המומחים לכל פיסה ופיסה באריג, לראות איך החוט הזה משתלב באופן שונה בפיסה שלהם. כן, אני לא טוען, אני חושב שהתפקיד של האנקדוטה בספרות העברית, שכמעט ואין אנקדוטות כאלה, הוא שונה באופן מהותי מהתפקיד של האנקדוטה בספרות הערבית, שיש בה עשרות אנקדוטות כאלה. כך שבכל קונטקסט יש חשיבות ומשמעות שונה לאנקדוטה. ואני גם חושב שלא עקבתי החוט עד קצהו, וכדוגמה אני אספר, כבר אמרתי שהעצותיה של אוממה בינת אל חארת' הם עדיין איתנו, ראיתי לכם כל מיני תמונות מאתרי אינטרנט שעדיין מצטטים את האנקדוטה, כאשר הצגתי ככה באמת שלב מאוד מאוד מוקדם של המחקר בשיעור שנתתי בירושלים, אחת התלמידות, מורה בבית ספר לבנות במזרח ירושלים, נעמדה ואמרה לי בהתרגשות, על מה אתה מדבר? העצות של אוממה בינת אל חארת' הם עדיין חלק מתוכנית הבגרות הישראלית בספרות ערבית בבתי ספר ערביים, ככה שהמלכה הערבייה עדיין איתנו. תודה רבה.